אנחנו מתחילים את אתגר הממתקים היווניים. אנחנו נכנסים לחנות הראשונה כדי לקנות את הממתקים היווניים הראשונים שלנו. תעמדו ליד הטוב, תשלמו כמה זה עולה. ראיתי את הסוכריות שאני יכול לראות. חלקי קצת מתכונה. שלום, אני נועה וזו אחת. אני איילת. וזה האח הקטן שלנו, לב, תעשי שלום. יצירת מופת, בקיצור. אנחנו בעצם פתחות ערוץ שקוראים לו החיות אלמוג. הוא בעצם עוסק בממתקים יותר וכל מיני דברים. אז בעצם אני איילת, זאת נועה כמו שראיתם. אני יכולה להראות לכם שיש פה מלא ממתקים כאלה טעימים. כן, מלא. אנחנו ביוון אז אני לא בטוחה שאתם תמצאו את זה, אבל... כן, נגיד כל מיני כאלה שיש בישראל, אבל בקטן. כן, בואו נתחיל. בואו נתחיל. אז הממתק הראשון שלי תם היום. זה הג'לי הדובדבן הזה. יש כאלה בישראל, טעמנו כאלה, אבל אחותי נועה נורא אוהבת את זה. יש כאלה בישראל, אני כבר יודעת חברה שלי כל הזמן קונה כאלה, וזה ממש טעים נראה לי. עוד לא טעמתי את זה, בואו נטעם את זה עכשיו. לב, אתה רוצה ממתק? ולאח שלי קוראים לב. כן, אז... נפנה אליו, כי יש דברים שיש פה... ולפעמים אבא שלנו קוראים לו עמית, ולפעמים מתארח קצת בסרטונים כזה. שיהיה נחמד. הנה, אני פותחת את אוי גאד, מה זה? זה ג'לי כזה, ציפיתי למשהו הרבה יותר קשה. כן. לא, אתה רוצה לטעום? לא נותן. תטעם, ביס. טעים? תסתכל על המצלמה. איזה טעם של כלב מת. כן, הממתק הראשון, הציון שלי, תראה כאן. לא משנה. הציון שלי הוא... זה 0, פשוט 0. ממש מגעיל. מינוס 1, 0. ממש מגעיל. אוקיי. הממתק הבא שנטעם זה מין סוכריית יוגורט. אז כן, זה מין סוכריית יוגורט כזאת, שמנת, עם קרם תות כזה. יש כאלה לפעמים בישראל. יאללה, בוא נתחיל. עושים 3 ערבי. 3. רגע, עוד לא פתחתי בכלל. וואי, תראו את הסוכריה. היא נחמדה כזאת, אני לא יודעת מה זה. טעים ממש. בול. פיקס. פרפקט. ממש טעים? כן. תקשיבו, יש לנו מלא פשוט ממתקים, אז אנחנו לא נבצעות הרבה זמן, כאילו... זה עכשיו מסטיק באיזשהו טעם, אנחנו לא יודעות. אנחנו לא יודעות. לקרוא אנגלית, אני אישי עולה כיתה A, היא קצת יודעת אנגלית, אבל... מה זה? זה טעם פיתה סרוחה. זה טעם שאני מאוד כזה שידעת שזה שלי בתוך מקרר. אוקיי. עכשיו זה, יש כאן... מינוס 0. ועכשיו הדבר הזה זה זה קטנצ'ה כזה כן. זה מין טופי כזה עם חלב. נראה פלסטיקי, זה לא... כן, זה כמו איזה פלסטיק, זה מרגיש פלסטיק. הנה, תסתכלו.
תראה, זה מגעיל. זה דביק נורא ואני לא אוהבת דברים דביקים. אני לא אוהבת את הדברים האלה, אני לא יודעת למה קנינו את זה. ever. נתקעתי. זה כמו סוכריות חמה. כן? טעים? אני רוצה גם... הציון שלי הוא 5, הוא 4 בגלל שאני גם לא אוהבת כל כך סוכריות חמה. גם אני רוצה. זה סוכריית חמה יותר. גם אני רוצה כזה. כך. איזה קפה. זה מין פשוט מסטיק כזה בוא נטעם. וואי. מסטיק. אומייגאד. מה זה הדבר הזה? אומייגאד, יש לזה. איך של הטוטים הזה. אני לא אוהבת אותה. בואו מסטיק מאלה של פעם. לא, זה כמו נכון יש את הגלגל הזה, כמו הכדורסל הזה, אז זה הטעם נראה לי הזה. 3, 4 כך! זה בדיוק כמו המסטיקים האלה, הקטנטנים האלה. כן, זה מגעיל. 0. 0. מה זה? זה אותו דבר, אבל זה אותו דבר. לא. נכון. זוזי. המסטיק הבא הוא כזה, מין כזה. יש כאלה בישראל יותר גדולים, אין כאלה קטנים, בייבי. קנינו רק בייבי. גם אתה בייבי. כן, זה נחמד. נראה לי זה אותו המסטיק. וואי, איזה ריח של ממתקים יש פה. וואי, יש לזה ריח מתוק. איזה ריח טוב של תות. גם אני רוצה כזה. לא אהבתי. חריף. לא אהבתי, זה קצת חריף. יש איזה... זה פיקנטי כזה, זה לא במיוחד טעים. אנחנו רוצים רק להגיד לכם, יש לנו כאלה שהם די חריפים. אז אם אנחנו צורכות, אז זה לא יהיה נורא. עכשיו אנחנו, הילד תורדים את זה עכשיו. זה בדיוק כזה קופסה כזאת. כן, תקשיבו, יש כזה גם אותו יש הדבר. בה שתיים, אתם רואים זה מחולק. יש לזה מסטיק של טעם עם פטריות. לא טעים, ממש. מי שטועם את זה, בהצלחה עם הפטריות שלו. זה בטעם, זה אותו דבר רק בטעם עלה, לא יודעת. לא, בטעם נאנה. נאנה, כן. גם אני רוצה נאנה. נאנה. הנה, תסתכלו. נאנה. איזה ריח דוחה. כן. נאנה, אוי גד. זה חריף. זה הדבר הכי טעים. אני ניגלת, ממש ניגלת. אל תקנו את זה. זורקי את זה לפח. ו9. תקשיבו, אנחנו ביוון וזה נורא מוזר. עכשיו קיץ בכלל בישראל, ובעצם עכשיו ירד גשם שהיינו פה. כן, אנחנו מחר חוזרים. כן, נחמד. זה לא כיף להיות במטוס. לא לנו איזה מאפה מגעיל. מגיע קשה כמו יוון. כן, ממש, מגיע. החוויה כיפית, האוכל מגעיל, האוכל דוחה, ממש. בעיקר לב ונועה ישנו. אני כל הזמן, מתי תעשי? משהו צ'וד בי. מי רוצה? אם אתם יודעים איך קוראים לזה, או שהייתם ביוון ואכלתם אותי. אני. אם אתם טסים ליוון, טעים? אני לא טעמתי. 3, 4. דוחה. טעים לך? נאנה כזה. טעים לך? כן. אומייגאד, זה חריף. זה חריף, תקשיבו, אני הולכת לצרוח אש. אוקיי. זה מנטה. תראו את זה. סוכריית מנטה. אימא'לה. כזה עגול כזה. אני רוצה סוכריה מנטה. זה חריף. לא.
לב תירגע. כן, אח שלנו עושה בלגנים. אומייגאד. חריף? עכשיו את שתי אלו. עכשיו יש את שתי אלו, אין לנו מושג מה אלה, אני לא יודעת לקרוא כל כך אנגלית מה זה? מה זה? זה נראה לי מונו משהו, אבל אני לא בטוחה. כן, אבל זה כחול. 3, 4. פשוט סוכר. זה פשוט סוכר של המס. שימו לב! שימו לב, זה הסוכריה שיש בפנים שוקולד כזה. שוקולד, לא יודעת מה. שוקולד, תראו, שוקולד. זה גם הסוכריה האחרונה. זה סוכריית חמאה. חמאה? נייס. חמאה עם שוקולד. תקנו את זה ממש טעים. אין כאלה בישראל, שכחת? למה? אני אתן לך. אל תנגזי את זה, זה ישבור לך שיניים. כן. יש בפנים שוקולד כזה? אני מראה להם. תראו, יש בפנים מין שכבה של שוקולד כזה. זה מעניין. סוכר. מאיפה זה הגיע? הוא מלא. מה זה ממתק כזה? תראי לי! אומייגאד, זה לא נראה טוב. אני לא יודעת איך לסתום את זה! אוקיי, חברים, זה היה ממש מגעיל. אני לא יודעת איך לסתום את זה, אין מצב. רוב הדברים היו ממש מגעילים, אבל שיהיה... ביי! זה הסרטון. זה הסרטון. אנחנו נגיד לכם תקשיבו, בתיבת אין לנו המידע. סנאפצ'אט, אין לנו אינסטגרם, אין לנו טוויטר, אין לנו כל מיני לא כי זה הסרטון טלפון. הראשון. ההורים שלנו לא מרשים לנו לקנות טלפונים. אוקיי. זה הסרטון